אז אנשים פתחתי לצהוב שעוד לפחות משהו הזה, אני לא זוכר את השם שלו, שלא זוכר את השם של הפחות הזה שאתה בעצם, ואני אומר טוב ולפתח לטוסט השור, אז תן תהיו מעט ובטוחים. I dipped right in right now, and now you can see a little bit. And I want to say, פתחתי מהתנף הזה לסוס, ואני אומר להיפתח זה, או מעט, פתח, למטוס הבא, שזה מטוס דינוזאור, כפי שאני שמתי לב, שזה פשוט הראש, שמתי לב על הראש שלו.